במנהיגים של עמנו חסר, חסר אמת. אני חושב שקצת חסר אמת. מהו מנהיג בעינייך? אז מנהיגות זה בעיקר לא להיכנע. בן אדם שהוא כריזמטי. שהוא זוכר שהוא פה בשביל אנשים אחרים ולא בשביל לתת לעצמו תפיחה על הכתף. רק מנהיג שיואב את העם שלו, העם שלו יחזיר לו אהבה. עכשיו המנהיגים שאני תופסת מהם הם לא בפרונט, אז... ואין הרבה כאלה. בעבר היו מנהיגים יותר עם תעוזה. שירגישו מה אנחנו מרגישים. ואם אתם לא עומדים על עמדה מסוימת, אני לא יכול להאמין לכם. אתם שוכחים שאתם נלחמים בשביל אנשים אחרים, ולא בשביל האגו שלכם. שיזכרו למה הם שם, לא בשביל עצמם.